students of Dixon City Academy. שלום. שמי דוד גור. אני אחרון פעילי המחתרת של תנועות הנוער הציוניות בהונגריה ב-1944. כאשר הגרמנים נכנסו לגרמניה, הקמנו מחתרת שמטרתה הייתה להציל כמה שיותר יהודים צעירים. התארגננו בסולידריות, עבדנו בסולידריות, וזאת הסיבה שללא מחלוקות ובסולידריות עבדנו. וזאת אחת הסיבות שהצלחנו להציל עשרות אלפי יהודים ולא יהודים. אם לכם יש מטרה, אתם יכולים להתארגן, תשכחו מיריבים אישיים ותמשיכו בהבנה עד שתשיגו את מטרתכם. שלום, Students of Dickton's Academy.